שלום, קוראים לי אראל עודד, אני מחנך של כיתה י"ב בתיכון עתיד עמנואל בלוד. רציתי לשתף שבתחילת השנה הגיע אלינו אופק בן לולו וסיפר את הסיפור האישי המדהים שלו. העביר לתלמידי התיכון, את הסיפור שבו בעצם מנקודת הפתיחה המאתגרת שלו ועד השירות הצבאי המשמעותי הוא בעצם עבר מסלול שבו בעצם הוא מדבר על שינוי, על לקיחת אחריות ועל קבלת החלטות בחיים. מבחינתי, בתור מחנך, הייתי רוצה להמליץ בפה מלא על השיחה של אופק, וזאת בגלל שתי נקודות. הנקודה הראשונה, האופי של אופק. אופק נתן שיחה בלי פילטרים, מהלב, אפשר לחבר'ה לדבר איתו בצורה נגישה, החבר'ה החליפו איתו מספרים, מרגישו שככה המסלול, סיפור שהוא מספר ממש משקף אותם ולא עובר מעל הראש שלהם. ודבר השני, הסיפור עצמו, שהוא סיפור מעורר השראה, שאני חושב שאפשר ללמוד ממנו לכל מיני סוגים של קהלים. אז אני חוזר שוב, אני מאוד מאוד ממליץ. אני חושב שהשיחה הזאת יש יכולת לשנות את המסלול של התלמידים שישמעו אותה. תודה רבה.